פודקאסט מכבי תל אביב לסיכום ה-1-0 על ביתר ירושלים, ניצחון עשירי מ-11 משחקים בליגת העל, מתחת מאזן, ודיברנו על זה לא מעט, קבוצה של רובי קין עושה את העבודה שלה, וגם נגד ביתר הצליחה לעמוד במשימה עם שער ניצחון של יונתן כהן בדקה 91. לפני שנתחיל לדבר על כדורגל, ויש הרבה כדורגל לדבר עליו ספציפית לפרק הזה, הרבה תובנות, הרבה דברים, לא מעט, אני רוצה קודם כל לשלוח איחולי החלמה מהירה לניר ביטון, שכפי הנראה קרא את הרצועה הצולבת בברך שלו, וזה היה באמת עצוב. כואב לראות אותו יורד בדמעות מהדשא, כשהוא מבין לדעתי ברגע הפציעה, הצעקה הייתה מאוד, לא יודע אם שמעו את זה בטלוויזיה, הצעקה שלו הייתה מאוד חדה, אני בקומה החמישית בבלומפילד שמעתי אותה באופן ברור, וכן, הרופא של מכבי עדכן את רובי קין אחרי המשחק שזה נראה מאוד לא טוב, ושהכיוון זה כנראה קרע בצולבת, צריך לעבור MRI, נאחל לו שהתוצאה תהיה פחות חמורה מהתחזית, אבל בדרך כלל, כשזה מה שקורה ואומרים שהברך ברחה, אז התוצאה היא, לצערנו היא תוצאה לא נעימה. אז נתחיל מזה קודם כל. דבר שני, נאחל לו בריאות. נכון. ודבר שני, נשלח חיזוקים לגבי קניקובסקי, ששלשום איבד את, לא ידעתי את זה, כן, אבל חברו הטוב, אחד מחבריו הטובים ביותר, נפל במלחמה גם של אשתו, דנה, והיום בבוקר חבר נוסף, שניים בהפרש של כמה שעות. אז היה לו גם שתי לוויות ללכת אליהן, וזו הסיבה שהוא כמובן לא שיחק. אני לא יודע אם הוא יחזור נגד הפועל חיפה. נראה לי שאתה יודע, צריך לכבד את המקום הזה ואתת לו את הזמן, אם הוא יבקש, ונשלח לנו פה חיזוקים, וזה תמיד עצוב לשמוע את החיזוקים וחיבוקים. את הבשורות האלה, ואני מניח שלכל אחד, בטח גם במאזינים, יש את את הקשר שלו לעבדות הקשות מאוד שאנחנו חווים כבר כמעט 3 חודשים. אז נתחלנו בזה, כי בכל זאת זה הרבה יותר חשוב מכדורגל, הדברים האלה. כן. ועכשיו נדבר על כדורגל, 1-0, יונתן כהן, הצד החיובי זה 3 נקודות. לגמרי. ואולי ביטחון טיפה ליונתן כהן, ולקיקו בונדוסו שנכנס והיה בסדר גמור אני חושב. מבחינת המשחק עצמו, קיקו בונדוס היה יותר טוב כשהוא עבר על שרי בצד שמאל, באמצע זה היה בסדר, לא היה הרבה דקות באמצע, אבל לא, הוא היה בעיקר באמצע, כשהוא היה בשמאל הוא הרי נכנס במקום עידו שחר, נכון, אחר כך שהוא עבר שמאלה אז הוא כבר היה יותר טוב, כבר הראה משהו אחר, שאלו הבשורות הטובות, כי נילסון נגד הפועל חיפה זה משחקו האחרון. נכון. אז כן, נראה לי שזה הדברים הטובים אפשר לקחת, כמובן שיש עוד דברים טובים, אנחנו ניגע בזה בפינת המצטיינים, ואולי אני אפתיע אתכם עם הבחירה שלי, אולי לא, אבל זה המשחק הכי מבולגן, לא ברור, כאוטי ותמוע שראינו העונה במכבי תל אביב, וזה מתחיל כבר בבחירת ההרכב. עכשיו אוקיי, היו שינויים שמן הסתם נכפו עליו, דיברנו על חלק מהם, והיו דברים שאני לא הבנתי ועדיין לא מבין. אבל אני אגיד לך איך אני קיבלתי את ההרכב בשעה 7:15 בערך הרשמי, וכמה דקות אחר כך מקור טוב שלי כותב לי, זה הולך להיות 3-4-3. כשהקבוצה עם חכה רגע. עם הכדור. כשהקבוצה עם הכדור, זה הולך להיות 3-4-3, כשרוי רביבו מספר 6 ליד יוריס. זו ההודעה שקיבלתי, והסתכלתי עליה, ואמרתי, רגע, מה? מה אני רואה? ואז אמר לי, כן, זה. ומעליהם 2 שמיניות, דור פרץ ועידו שחר. אמרתי לו, אוקיי, ומה בצדדים? אז אמר לי, תורג'מן בצד שמאל, מילסון בימין. מי עושה הגנה? אז התשובה הייתה אף אחד, חוץ מלוקאסן בעצם. וככה זה גם היה נראה, הניסוי הזה של רוי רביבו כשש, אני קראתי את ברק יצחקי כותב בטור שלו שזו הייתה הברקה. מה? כן, כן. על מה, על פס אחד? על פס אחד טוב. התפקוד של רוי רביבו כשש. על פס אחד טוב.
הוא ראה מה של... זה מה שהוא כתב, אני קורא לך מהטור, הוא כתב זה, אבל אני ראיתי את זה כל המשחק, ואני אומר לך שישב שם נעד רנן ברנובסקי ודוד רוזנטל מספורט אחד ווואלה, ולא, אף אחד מאיתנו לרגע לא הצליח להבין מה מהות הניסוי הזה, למה הוא נוצר בכלל, וטוב הוא לא היה. למה זה צעק לך לשמיים? כי זה היה מצד ימין, נכון? וכשהוא עושה את זה מצד שמאל, זה לא צועק לך לשמיים? לא, לא. הוא עושה אותו דבר. זה היה מובהק אבל. אותו דבר. לא, לא, זה היה חברת הזמן, לגמרי. תקשיב מה אני אומר לך. יום הוא היה... דבר, פשוט שהוא בא עכשיו מימין. יום היה קשר באמצע לכל דבר. הוא היה קשר אמצע לכל דבר. עשה לך מהלכים באמצע לכל דבר, הגיע ל-16 מהאמצע. מי שרואה אותם כל העונה, לא, לא ככה. גם שהוא מסרק בצד שמאל, הוא נכנס לאמצע כל הזמן. לא, לא באופן הזה. כל הזמן. לא בקיצוניות הזאת. באופן הזה, בקיצוניות הזאת, ועכשיו הוא נכנס פשוט מצד ימין פנימה, זה מה שהציק עוד יותר. זה מה שהציק עוד יותר. הוא לא מגן ימני. והוא לא קשר אחורי. אתה יודע מה? הוא אולי יותר קשר אחורי ממגן ימני. לשים אותו מגן ימני, שהוא, אתה יודע, הוא מגן שמאלי, זה לעשות לו עוול בעיניי. רגע, זה שיש הסבר. הייתה לו פעולה אחת טובה. יש הסבר, נכון. אתה אמרת שיש הסבר. אני לא. שכל העניין, לא, לא. מה ההסבר של המאמן? הוא לא הסבר שלי. לא, לא, אתה אמרת שיש הסבר לפני שנגיע להסבר של המאמן בסוף המשחק, שלייצר אוברלורד בצד אחד, כדי לבודד את מילסון בצד השני. נכון. נכון? עכשיו, אין את מילסון בצד השני. ואין להעביר צד כשההגנה היא צפופה ונמוכה, ואמרתי לך, כשאתה צחק נגד רוב הקבוצות שזה נמוך וצפוף, אתה לא יכול לעשות את זה. אז מי שלחץ אותך בטיפשות, אוקיי? אז ראית ששם יחדת לעשות את הדברים האלה, וגם היכולת האישית יש לך את זה. אבל נגד קבוצה שבאה נסוגה, מוכנה, צפופה, אתה לא יכול לעשות את זה, ובטח לצופף את המשחק עוד יותר. אני חייב להבין, רביבו, אוקיי? הוא משחק עכשיו מגן ימני, שהוא שמאלי ברגל, מול שוע. כן. עכשיו שוע כל הזמן גונב לאמצע. נכון. מה ההיגיון? הפוך, בזמן התקפה. בזמן התקפה. תרווח, תייצר שניים על אחד בקו. תרווח את המשחק, תייצר אתה ומילסון ביחד. אוקיי, כבר מילסון בימין. תייצר אתה ומילסון מול מזרחי. תייצר את זה. למה להיכנס גם לאמצע? למה לעשות, כאילו, למה להיות בעמדה הגנתית? יותר פנים על האמצע, למה? תסביר לי. תסביר לי, אני חייב להבין את זה. אז אני אסביר לך מה אמר המאמן בנושא הזה. נכון, עכשיו... הוא טען שהיו שתי מחשבות טקטיות מאחורי הסיפור הזה. הוא אמר, אני רציתי את רואי רביבו למשחק הזה ספציפית כשש לכל דבר, כדי לשחרר את יוריס ואת עידו שחר יותר למעלה. בשביל לייצר עומס דרך המרכז. אבל זה לא עובד דרך המרכז. רגע, אתה שאלת מה הוא אומר ואז אתה עונה בעצמך. אבל אני עונה לא. לא עובד דרך המרכז. הוא לא פה, רובי היי, הוא לא פה, מה אתה עונה לו? אבל אתה לא ענית לו? איפה, מה אני ענה לו? זה לא דין ודברים. לא פודקאסט. אבל לא הצלחת להגיע למצב דרך האמצע. לא הצלחת. אז שנייה, אז הוא טוען שהשיקול היה כי הוא רצה אותו דרך האמצע, ולהגיע למצבים דרך האמצע, והוא היה מרוצה מהחצי הראשון של הקבוצה, כשרביבו היה שם, הוא טען שהבעיה הייתה שדווקא בצד שמאל, הקבוצה הייתה חשופה יותר למעברים של ביתר מצד שמאל. זאת אומרת, דוד זאדה ו... היא הייתה חשופה, תורג'מן לצורך. הייתה חשופה גם משמאל וגם מימין, ויותר מימין דווקא. אז בימין זה היה לטענתו יותר דרמטי בחצי השני דווקא, שהוא הכניס את אבישי כהן לשם. רגע, תעצור, אתה סתם... אתה מדליק, אתה יורה, רגע, תעצור. זה הטיעון הראשון. הטיעון השני היה הגנתי. הוא רצה לייצר את צעדיו של שוע, והוא רצה שכל הזמן יהיה מולו שחקן עם רגל שמאל, כדי שכל הזמן תיסגר לו הימין. שלא יקרה מצב שירדן שוע מגיע לאזור מסוכן, כשהימנית שלו פתוחה. ושם הוא הרגיש שרואי רביבו יכול להפיק יותר מזה שהשמאלית שלו חזקה, בא מול הימין של שוע, אתה יודע שאת ההצלבה הזאת, כשהם משחקים רגליים הפוכות, ולמנוע את ה... בישולים או הביטות של שוע מרחוק. אז טיעון השלישי זה ש... חשיבה מדהימה. הטיעון השלישי זה שלא, מגן ימני מחליף. ואבישי כהן כבר שחוט. לא היה יכול לשחק אבישי כהן. אז בוא נשים תמיד שיש כנף עם רגל הפוכה על הקו. נשים נגדו מגן עם רגל הפוכה גם. אולי, יש פה משהו שאתה לא חושב עליו. כן, נכון, אולי. כן. אולי. רעיון חבל הזמן גדול, אני מאוד אהבתי את הרעיון הזה. אז ככה שפחות... אתה רוצה לעצר את צעדיו של שוע שחותך לאמצע, תעצר דאבל הפלאב, תביא גם את, אם זה מילסון איתו בקו, תשמע, להזיז את כל הקו שמאל שלך, היותר איכותי, להזיז אותו לצד שני, ולעצר, ואם כבר אתה רוצה לעצר אותו, אז כבר תיקח, תמשוך את ביתר אליך,
תמשוך אותם, תן להם כבר את הכדור כביכול להניע, תן להם להרגיש קצת טוב, תייצר אתה את המעברים, אוקיי, לא עשית את זה בכלל, כי אתה שלטת ולחצת והבאת, אבל את ביתר לא צריך ללחוץ. תחכה להם טיפה נמוך, תוציא אותם קדימה, ואז אתה תייצר מעברים על המהירות של מילסון, טורג'מן, זהבי והחבר'ה שבאים מהקישור מכף שני. זה לא עשית. ואם אתה רוצה על שוע ספציפי לסגור, דאבל אפ, שני שחקנים. אחד סוגל אותה אמצע, אחד סוגל אותה קו, כמו שצריך. זה לא, הוא לא חייב להיות עם, מגן ימני עם רגל שמאל, זה דבר חדש. זה דבר חדש. יש בצד השני, בדרך כלל זה קורה כשאין מגן שמאלי שהוא שמאלי. זה דבר חדש. עכשיו עזוב, יש דברים כאלה בעולם, קרה את זה בפיורנטינה, כשאין מגן. בכלל. נכון. קרו דברים כאלה, אבל זה לא המקרה. להפוך אותו, גם הוא לא המגן. רגע, גם בזמן התקפה. את מי אתה שם מגן אבל היום? את אבישי. לא יכול לשחק אבישי. הוא שיחק? עלה מחליף בדקה 70 ומשהו, לא? הוא שיחק. זה משהו אחר לתת כנראה. לא 90. תתחיל איתו, אחר כך תפתור את העניין. הטענה הייתה שהוא לא היה מוכן ל-90 דקות, והוא לא יכל לשחק 90 דקות. זו הייתה הטענה. ולכן אני צריך מגן עם אני אחר. מי אתה שם? מסון כבר לא פה. מי אתה שם? לא פה. לא נמצא. לא פה. לא מתאמן. לא חלק ממכבי כבר, די. הוא לא מתאמן. לא רשמית, הוא לא חלק ממכבי. הוא מתאמן או לא? לא חלק ממכבי, זה לא משנה אם הוא מתאמן או לא. אני שואל אם הוא מתאמן עם הקבוצה. זה לא משנה, הוא לא משנה, אני שואל אותך, הוא מתאמן עם הקבוצה? זה לא משנה. הוא לא, מתאמן עם הקבוצה לא רלוונטי, בגלל שהוא לא חלק מהקבוצה, אין. הסיפור שם זה ייפתח החלון והוא ילך. בסדר, אבל הוא מתאמן עם הקבוצה? מתאמן עם הקבוצה לא חלק מהתוכניות שלה. גם מתן בלטקסה מתאמן עם מכבי, אתה יודע את זה? הוא לא חלק ממכבי, אבל. לא, אבל מה זאת אומרת? הוא כן חלק ממכבי. אבל הוא לא, הוא לא. זה לא, הוא כן עד שינואר נפתח. הוא הולך, נגמר, אין שחקן, לא רלוונטי. ינואר זה מחרתיים. נכון, אבל עכשיו זה עדיין לא ינואר. אז כנראה שלא. הוא יכול לשחק. כנראה שהוא לא יכול לשחק. כנראה שלא, זה כנראה זה משהו אחר. כנראה זה, הוא לא רוצה לשחק. אין מסון, אתה לא רואה שהוא לא בסגל כבר שמונה משחקים בערך. אין מסון. בקיצור. יש מייסון. בקיצור, גם עכשיו נתקעת. כן. נתקעת, ואין לך עכשיו מגן. אוקיי, עכשיו אבישי היה פצוע. אני ארחיב את זה. אבישי פצוע, מסון פצוע, מה אתה עושה? שנייה, הנה, פצוע. מי פותח? שנייה, סבבה, אין בעיה, אני הולך איתך. אם זה קורה הפוך, למה זה יכול לקרות? תקשיב שנייה, אני הולך איתך. הוא פצוע, לא יכול לשחק גם מדקה 70 נגיד, אוקיי? לא יכול לשחק, פצוע. אז אין בעיה, שים את רוי רביבו נגיד, או דוד, שים מגן, רגע, אבל ההוראות של מגן, הוא לא קשר, הוא היה קשר. ההוראות יהיו של קשר גם לא, כי כשהוא יצא, כשהוא עבר שמאל, האבי שיצא אותו הדבר בדיוק. לא, לא בדיוק, אבל גם, גם, היה שש לכל דבר. שנייה, אבל כשאתה ראית שביחד איתו יש כנף ימין, זה שניים ביחד. היה יונתן כהן, זה משהו אחר. יונתן כהן על הקו, וזה באמת, אני חייב להגיד לך, וזה לא משנה אם זה היה יונתן, וזה לא משנה גם. וזה לא משנה אם זה היה יונתן, או זה היה אושר, או לא משנה מה. כל שחקן מהרגע הראשון הרגש, אפשר להרגיש את זה ברגע שמזרחי איבד את הכדור בהתחלה לאמצע, הרגשת שאפשר. אפשר לייצר מיסמאץ' כן. באזור הזה, דווקא שם. כן, כן. במקום הזה, הרגשת. כולם הרגישו את זה. אז דווקא שם, שיהיה שחקן שהוא באמת כנף ימין. כל מי ששיחק עד החילופים, לא כנף ימין. לא כנף ימין. נכון. והחילופים שלך עזרו לך מאוד, להבדיל ממה שקרה בביתר ירושלים, שהחילופים שלהם פגעו בהם מאוד. אני מסכים שהיום המחליפים שינו את המשחק בשביל רובי קין. המחליפים שינו את המשחק. נכון, המחליפים שינו את המשחק. יפה, גם הכניס אותם מוקדם היום. לא חיכה. גם הכניס אותם מוקדם, ראית? בסדר גמור. כן, יפה. אז לא קשור אבל לגנט. אבל אני אגיד לך משהו? כן. אני אגיד לך משהו? זה לא רק שהם גם נכנסו מוקדם בשינה, הוא התחיל את המשחק כאילו לעשות הכל שיהיה קשה, נכון. כאילו לעשות הכל כדי להפסיד, אני אמרתי את זה, אבל השינוי, הוא היה כל כך, אתה יודע, הוא כל כך צעק לשמיים שרק כשזה יקרה, כן. כשזה קרה זה באמת היה כבר עניין יותר של זמן. נכון. גם, זה לא שאתה אז היית כל כך טוב, כי אתה אמרת, גם אבישי כהן אז נכנס לאמצע. נכון, לא, אבל מדקה 70... אבל זה כבר היה לך ווינגר אמיתי. נכון. אחר כבר שחקן אמיתי שיכול להיכנס. מדקה 70 עד ל-90, עד ל-103 בעצם, מקייטיב כבר, זה היה קבוצה אחת על הדשא. לא היה ביתה, כן, לא היה יותר ביתה. אבל עדיין ציפיתי ליותר מצבים ממכה בתל אביב לאורך כל המשחק. גם מדקה 70 וגם מלפני כן. ציפיתי הרבה יותר מצבים אמיתיים. היא לא הגיעה ליותר מדי, כי היא ניסתה, כמו שאמרת, יותר מדי דרך האמצע. למה? היה לך הגבות הלכסוניות. קורה של דור פרץ. נתחיל מזה, מצב נייח קרן, נכון? יפה. קורה של דור עד פרץ. עד כך דור פרץ ואחד על אחד מול שוער, שזה אבי מסדר לו. הוא היה חייב למסור לטורג'מן. הוא היה חייב למסור לטורג'מן. אחר כך טורג'מן. לא, זה לא זהבי, זה רביבו סידר לו. זה הפס של רביבו. נכון, נכון. זה המסירה של רביבו. זה הפעולה הכי טובה שלו במשחק. נכון, זה. אחר כך היה לך דור טורג'מן שנכנס מהלכסון מימין, ובועט מזווית קשה. כן, זווית קשה. היה למסור. יש לך שני זהבי בחצי הראשון, שהוא בועט כדורים שעולים מעל השאר, מצבים טובים יחסית. כן. אחד שהוא בדרך כלל מוציא יותר. סבבה.
זה רק חצי ראשון. חצי שני... אבל שים לב, כל המצבים הללו, זה דרך האמצע ויכולת אישית. כן. זה לא משהו קבוצתי שריווח המשחק. אתה ראית מישהו עושה עקיפה, מגיע לקו הרוחב, נגד ההגנה הצופה הזאת? רק בסוף. רק בסוף. מתי זה קרה? כשיונתן כהן, בגול שנפסל, הוא הכריח את... בגול שנפסל, שהוא הלך, כן. שהוא הלך לקו הרוחב, לימנית שלו, והוציא את הרוחב, ואז אחרי זה חזר אליו. בדיוק. מאז. לא, גם היה גם התקפה שהוא פתח בשמאל, שהוא פתח בימין, ואבישה התחיל את התנועה באמצע, ויונתן חתך לאמצע, והוא בעצם הכריח את אבישה לפתוח לו לימין. נכון. בתנועה שלו הכריח אותו לזוז ימינה, כי אז הם עומדים אחד לשני. ועוד פעם, ברגע שכבר היה לך כנף אמיתי, כנף ימני, כנף צד ימין, כמו שצריך שהוא אמיתי, באמת שזה התפקיד שלו, זה כבר נראה אחרת. כן. ראית גם טורג'מן לא טוב שם, ו... גם מילסון, חבל, אתה לוקח שחקן כזה, חצי שעה של המשחק, בהתחלה בבית. לסרס אותו. אני אגיד משהו... זה, למה לסרס אותו? אני אגיד משהו מעליב אולי. למרות שאני לא רוצה להעליב, אבל זה יעליב. כשמכתי משחקת עם דור טורג'מן בצד ימין, היא עולה בעשרה שחקים בדשא. אני כבר אמרתי את זה לפני שני משחקים. הייתה פחות שחקן. אתה עולה עשרה שחקים. נגד מכבי נתניה הייתה פחות שחקן, וגם עכשיו הייתה פחות שחקן. אתה רוצה לתת את טורג'מן לשחק, שים אותו בתפקיד שלו. אין לך עכשיו אופציה למעברים, אז הוא לא יכול לשחק. אתה יודע מה, אתה רוצה אותו בכוח? ספציפי. רגע, אתה רוצה אותו בכוח? או חלוץ, כמובן, שם אותו בשמאל, או מתחת אפילו. שם אותו בשמאל בהתחלה, ואז החליף ביניהם, כי זה לא עבד. נכון. לא עבד, מילסון לא עבד. ברור. כי זה לא התפקיד גם של מילסון. נכון, אבל יש לך... אז היום אתה בעצם עלית... אתה הרוס את מה שטוב. אז היום, אני אומר, בעצם היום, אני אסכם את המחצית הראשונה של מכבי בצורה הזו. היום עלה רובי קין בדרך שבה הוא בחר לשחק, עם שמונה שחקנים על הדשא. רביבו לא היה קשור בשום צורה למה שקורה במשחק, למרות... אז אתה מסכים איתי על כל מה שאני אמרתי. לרגע לא חלקתי עליך, אמרתי לך, אני אמרתי... מה שהוא אמר, אוקיי. אמרתי מעני מלמעלה, אמרתי לקולגות שלי שאני לא מבין מה קורה. ואני לא יכול גם להבין מה קורה, כי זה לא מוכיח את עצמו לדשא. כמו שאמרת לפני שני פרקים או לפני פרק. נכון. אם תראה לי עוד גול ועוד גול, נכון. בזה אגיד לך אוקיי, אבל היום, מה? היום כמעט, חוץ מהפס. היום כמעט קרה הגול הראשון. זה לא בגלל זה. נכון. זה בגלל ביתר. נכון. לא בגלל המהלך הזה. אבל היום אוקיי. כמעט קרה הגול הראשון, ואז היית אומר, נכון. אתה זוכר שרצית גול? אני לא הייתי אומר לך את זה. אני יודע שלא. כי אני לא אהבתי את זה מלכתחילה. אפשר, אני אומר לך את האמת, אמיתי, לא בשביל זה. קשה לראות את זה. לא, זה לא קשה פה. לראות על לתקוף בכוח דרך האמצע, המגעים שייחסים לאמצע, כולם באמצע, ודווקא הכנפיים, תראה את ההבדל. תראה את ההבדל בדקות האחרונות. 89-90, אוקיי? מה היה שונה שם? משמעותי. מילסון נכנס עם האם, לדרך האמצע. יפה, יפה, יפה. זה מה שונה. זה, תחשוב, אתה נוגע בנקודה שהיא הכי כאילו בעיניי צועקת לשמיים כל העונה. זה שמילסון תקוע בקו, כן. כל המשחק. בזבוז. אני לא רוצה את רביבו שחסון לו שם את הדרך, או את דוד זאדה שחסון לו את הדרך. שיוכל להיכנס פנימה, לאף ספייס, הלא אף ספייס, להיכנס, אתה יודע, לעשות התנועה הלכסונית, שתי תנועות, מול השאר, דירות. אחד מהנביא השאר, ועוד אחד לפני כן, מצב מצוין שהוא בא את החוצה. נכון. זה מה שאני רוצה מכנפיים, אמרתי, בשליש האחרון, הם חלוצים לכל דבר, וזה חסר, זה לא קורה. אז אני אומר לך, אתה מנצח משחקים, כל הליגה, חוץ ממכבי חיפה, לא ברמה של מכבי תל אביב, מבחינת יכולת אישית, וגם מהרבה בחינות אחרות. אבל שאתה רואה שהם עושים את הדברים נכון, בסוף הם יכולים לשלם על זה, כי אתה יודע, בקרב מול מכבי חיפה, שם זה יכול, אתה יודע, שם אתה יכול לקבל את המכה. לא, גם עדיין בינתיים... עדיין יש לך פער, רגע, עדיין לא, יש לך רגע, פער. אני, אבל, לא, רגע, עזוב את רגע. הפער, יש לך כרגע, תסתכל גם עובדתית, מאז שחזרת מהפגרה, אמנם ניצחו את כל המשחקים, אבל זה על חודו של גול. נכון. עדיין. יום אחד לא ילך את הגול הזה, ואז מה? ואתה יודע, היום, במקרה, היום, היום הזה היום היה מוסקרה, קרוב. מוסקרה, הציל אותך. גם מוסקרה וגם פריידי קצת. רגע, גם מוסקרה, גם החילופים של רובי קין, בגלל, באשמת ההרכב שהוא פתח אלה, גרוע, נכון? בסדר, אוקיי. עושה, פתח הכי גרוע, ואז כל מה שהוא עושה זה רק לתקן. אוקיי. אין משהו, אי אפשר לעשות יותר גרוע. מתחיל הכי גרוע, ואז תשתפר. אי אפשר לעשות יותר גרוע מזה, נכון? ואז אתה אומר, זה מאמן גדול, תראה איזה חילופים גדולים. מה פתאום, אפשר לעשות יותר גרוע מזה? אז אני אומר. קרנקה. מה יש לך? כבר ראינו שם, אפשר לעשות הרבה יותר גרוע מזה. לפתוח יותר גרוע מזה, אני לא... לפתוח בהרכב, כזה מוזר, לא יודע. מה שעברה לא מעט כזה. נכון. אנחנו נוטים לשקוע, היה גרוע מאוד. נכון, מדבר ביחס למכבי של עכשיו. גם דוניס. מדבר ביחס למכבי של עכשיו. איפיץ' פתח עם ארבעה קשרים באמצע נגד חיפה. אני מדבר ביחס למכבי של עכשיו. כן, כן. ביחס למכבי של עכשיו, אי אפשר היה לפתוח יותר גרוע מזה. אז כל דבר שהוא עושה זה רק מתקן ורק אמרים את הקבוצה. הדבר הנוסף, החילופים של ביתר ירושלים, מה שקרה מעד הקמה 85, מאז שהשוער שלהם נפצע. כן. מאז, החילוף שהוא הוציא... את גרסת הבוקסיס? רגע. אוקיי. תן את הגרסה קודם, אז אני אגיד לך מה. קודם כל, הם כולם סימנו חילוף. כל מי שיצא בביתר.
כולם, בלי יוצא מן הכלל. אז היו מקרים של שחקנים ששיחקו אצלי, או ששיחקתי, או לא משנה מה. היום, אני אומר לך שהמוציס, תקשיב, אני אומר לך... סמן. רגע, אני אומר לך שראיתי את זה מלמעלה. תכף אני מוציא אותך, תכף. אוקיי, לא, אני אומר לך שראיתי את זה מלמעלה, והבוקסיס, לפני שהוא עשה את החילופים האחרונים, כך חייב, כי הוא היה צריך אותי שוער, ונגמרו לו הפעימות, הוא ממש התנהל, הרי אם תשים לב, לא שיחקו מדקה 77 עד 86. ארבע דקות רק נשרפו על זה שהבוקסיס התחיל לדבר, לזרוק, תבדוק לי טעות, תבדוק לי את זה, הם ניסו להבין מי יכול לצאת. נכון. והוא אמר, נפלנו מהרגליים, והייתי צריך להוציא הרבה שחקנים, למרות שזה לא אידיאלי. אני חייב פה להגיד לך מה אני חושב. קודם כל זה שפריידי יצא וג'ורג' נכנס. כן. זה לא שפריידי היה עכשיו אדיר, הוא היה בסדר, הוא עבד, הגיע למצבים, לא כבש. אבל ג'ורג' בוא. זה... מיירון ג'ורג' התחיל, לדעתי הבחורה שלה היה לו צמד, נכון? נגד אשדוד? היה משהו כזה? אבל מההתחלה אפשר לראות, זה לא... הוא לא קשור אלינו כל כך. אתה יודעת מי הוא מזכיר לי? בייבי יוי, את מי? לא, אני אתן לך גרסה. גרסה אני אגיד לך את השם, אתה תבין. הוא הגרסה הגבוהה של סקוט סילי. אוקיי. זוכר את סקוט סילי? שהיה מכבי תל אביב? כן. זה זה. לא, זה משהו שהוא... זה מיירון ג'ורג', רק טיפה יותר גבוה. לא הבנתי את החילוף הזה, זה אחד, כי אז כבר הבאת באמת גם את האפשרות של עומק. כן. זה מבחינה אחת. מבחינה נוספת, שזה בעיניי גמר את המשחק, וזה היה רק עניין של זמן, okay. זה החילוף בזמן שהשוער יצא, לא ביה השוער, ממש לא, זה כבר עניין שהוא שינה מערך. לא ביה... מה שאמרתי קודם, זה פרסונל. הוציא את, שהוא הוציא את מוזי. שהוא הוציא את מוזי ושם את קריאף ושם אותו בלם, ואז הוא עבר ל-5-3-2. נכון. הרי עד אז איך הוא שיחק אבוקסיס? 4-3-3. 4-3-3. כן. אוקיי, ואז הוא סגר כמו שצריך בקווים, מהו לו שניים מול שניים, כי ויכול אפילו שאתה נכנסת לאמצע, וגם שואה באמצע. שואה נכנס לאמצע, נכון. אז הכל טוב. אבל ברגע שהוא שינה את זה, ומוזי שם לא היה שם בקו, דרך אגב גם השאר בא מהמקום הזה. כן. זה התחיל הרי מהצד כן, הזה. כן, איזה עצמאל. בדיוק, ששם עם... דוסו ו... לא, רביב. זה התחיל עם חילוץ של יוריס ביחד עם דור פרץ. נכון, יוריס ודור פרץ. יוריס ביחד עם דור פרץ. נכון, נכון. הם חילצו את הכדור שם לאורי דהן. כן, כן. שיצא קדימה עם הכדור בצד ימין. הוא ניסה לתת, הוא לא הצליח, הם התנפלו עליו שניהם. הם חילצו את הכדור, ואז הצליחו להעביר את הכדור ימין על העמדה של זהבי שהוא הכי אוהב, בין קו קישור לקו הגנה. אוקיי, היה שם כמו שצריך, הכניס את הכדור עומק, שורה את מיסון, סוף סוף נכנס לאמצע כמו חלוץ, כמו שצריך להיות בשליש האחרון. ניסה לסיים, מורוזוב הוציא לו את זה, אבל הישר לרגליים של יונתן כהן. כן, מושרק. שם לא יכול כבר להחמיץ, ושוב, גם ברגע שהוא כבר ניצח את המאבק הקודם, כן. על, את מזרחי, כבר היה לי, זה כבר היה עניין רק של זמן, רק שיהיה לו את עוד מצב אחד, וזה היה בפנים, אז ככה שזה התחיל מצד אחד, עבר לצד השני כמו שצריך, והכנפיים נכנסו פנימה, רווחו גם לפני זה כמו שצריך, זה באמת היה מהלך טוב, אבל זה לא קרה מספיק. מצד לצד לא קרה מספיק במשחק הזה, ניסית כל הזמן דרך האמצע, אמרתי את זה לא מעט פעמים, וגם בית"ר ירושלים הגיעו ללא מעט מצבים. מוסקרה שם לקח כמה כדור. מוסקרה לקח גול אחד של 7,000%. איזה מהם? הראשון, חצי ראשון. לפריידי. לפריידי, נכון. הוא לקח... רידה אדירה. בפינה שלו, הוא לקח את זה יפה. רידה אדירה. לקח את זה יפה, ירד יפה, ירד מצוין. לגמרי. אבל לפני כן... דוד זאדה, דוד זאדה נתן, הרגל, דוד לא? זאדה נתן למוזי יותר מדי זמן, זה, גם לך מכן, היה עוד מצב. נתן למוזי יותר מדי זמן כדי להוציא את הכדור רוחב ולוקאס גם לא נדבק שם לפריידי, וזה מה שדיברת על המהלך הזה. כן. וגם ממש כמה דקות לאחר מכן, היה עוד מצב למוזי, שהוא ניסה עם השמאלית שלו והיה לו קל. נכון. זה אי אפשר לקרוא לזה הצלה, כי זה היה ממש נוח לשוער. אבל בסך הכל, תשמע, מכבי תל אביב, בעיניי, יכולה וחייבת להיות הרבה יותר טובה. חייבת. והעניין זה שזה באמת, זה כבר היה שם. וההתעקשות הזאת על להפוך את המגן למספר 6 נוסף, היא זאת שבעצם תוקעת למכבי את העונה כרגע. דיברתי על זה בפרק הקודם. מבחינת, לא תוקעת את העונה מבחינת תוצאות, אלא מבחינת... יכולת. יכולת למקסם את התוצאה. עוד פעם, היריבות שלך בליגה לא טובות. אתה בפער יותר טוב מהם גם מבחינת האיכות, גם מבחינת קבוצתית, גם מבחינת הכל. אבל אתה יכול להיות הרבה יותר טוב. אני רוצה להוסיף פה עוד הערה. כן. אם הוא היה משחק רובי קין בשיטה שלו עם שתי כנפיים, נגיד סתם, נגיד להיום, היה פותח יונתן כהן ומילסון. נכון? כן.
והיה פותח את דוד זאדה ורואי רביבו כי אין לו מגן ימני. אבל היה משחק רגיל. את 4-3-3 הרגיל, אוקיי? בלי הכניסות של המגן לאמצע. מגן הוא מגן, כנף הוא כנף, נכון? כן. והיה נתקל במופע הגנתי מטורף של ביתר ירושלים. הוא לא יכל. רגע, אני לא אומר. הוא לא נתקל. עזוב, היה נתקל במופע הגנתי נדיר, שבמסגרתו עוצרים לך את האגפים כל המשחק. ואז הוא היה אומר, אוקיי, רוי, זוז עכשיו להיות שש. בדיוק. בוא נפתיע אותם. והיה עושה מזה קודם לך, בוא נו, גאון. אבל כשהוא עושה את זה מלכתחילה מדקה ראשונה, זה לא ברור. ולאבוקסיס לקח 20 דקות להבין מה קורה. הוא ידע מההתחלה. הוא אמר 20 דקות. אבל זה אבל השחקנים הרגישו את זה במגרש מההתחלה. אלו משפטיו של השחקנים, המאמן. השחקנים במגרש, גם אם הוא ידע את זה אחר כך, השחקנים במגרש, היה להם קל. כשאתה מניע כדור, דיברנו על זה לא מעט פעמים, גם כשאתה עושה את זה באימון, מה אתה דורש? לרווח. כן. אתה לא יכול לצופף ולהניע כדור. זה נגד הנעת הכדור לעשות את זה. אתה עושה דבר שהוא נגד המשחק, אני עוד פעם אגיד לך את זה, כבר דיברנו על זה עם קרנקה בזמנו. כשאתה רוצה להניע כדור, אתה צריך לרווח, למה? מה ההגנה עושה? מצופפת לסגור את השער, את הכיוון של, את האזור שלה, אוקיי? אז לא, אז הוא היום בא מלכתחילה מתוך מטרה לצופף. הוא ניסה להיכנס לאזור שלהם בכוח, זה לא עובד, הפוך, תרווח. אתה היית רואה עכשיו את שוע רודף אחרי רביבו בקו? מצד שני... אתה היית רואה את שוע רודף אחרי רביבו בקו? נכון, אז תן לו את זה. מצד שני... למה אתה מכניס את רביבו לאמצע במאבק אחד על אחד? למה? רביבו, הרבה פעמים במהלך המשחק, מצא את עצמו עומד 35 מטרים מהשער לבד. ואתה יודע כמה עיבודים היו, היה פס אחד מצוין, היו שני עיבודים, פעם אחת של עידו שחר שהוא מסר לריבי, ועוד פעם אחת של ריבי, ושני מעברים שאם הם לא מסרים את זה, זה היה בגול. לא קשר אחורי. אבל זה בגלל האומס, אתה צריך לרווח את המשחק שאתה מניע, אי אפשר לה... עכשיו אני פה, ואתה פה, והוא פה, ארבעה מטרים כל אחד, אוקיי, שני מטרים כל אחד, אתה יכול להניע כדור? כשצפוף נגד לך בהגנה, אתה לא יכול להניע כדור, אין לך שטח. אתה צריך לרווח את המשחק. בפיפה זה עובד אבל. זה לא עובד, גם בפיפה זה לא יכול לעבוד. זה דווקא עובד. דרך האמצע, כי למה, כי הכל מדויק וחד וזה, זה לא באמת במציאות. מחשב, נו. אוקיי, והצירה בחצי תפנית זה הכל עובד, הכל עובד בפיפה. כן. במציאות זה לא עובד. אתה לא, אין דבר כזה להניע דרך האמצע. זה רק אם אתה באמת ביכולת אישית, בפער יותר טוב מהיריבה שלך. שם זה כן יכול לעבוד. דיברנו אז על יובה של סאר. דיברנו לא מעט. זה לא, אז יובה של סאר עם רונלדו. זה לא קורה אבל. אין כמעט קבוצות כאלה. מסכים. יש לך עוד משהו להגיד על המשחק? אם יעלה לי אני אגיד לך. נגענו בהכל לדעתך? דיברנו על החילופים שהיו לטובתך. דיברנו על אני אז יש לך הערות פרסונליות. תן לי עידו שחר קצת. 58 דקות. פתח לראשונה בהרכב. מה בסדר גמור? אוקיי. הוא היה בסדר גמור. היה באמת פעיל, שמר על האמצע כמו שצריך, גם ידע להצטרף יפה, ריווח את המשחק כשהיה אפשר למילסון, אתה יודע, הוא היה בסדר גמור. תשמע, הוא משחק ראשון שהוא פותח. נכון. בסדר. בסדר, אוקיי. כל בסדר. קיקו אמרת, מה עוד היה נחמיאס? יש כאילו, זה משחק שני של נחמיאס, נגיד פתח תקווה הוא פתח, היום נכנס דקת שיעית. כן. יש כאילו רחש כזה שלילי מול, מעל, מעל נחמיאס מצד אוהדים שאני לא מתחבר אליו כל כך. גם היום אני לא מתחבר אליו כל כך. נכון שהיו... מה אתה שומע? אני לא רוצה לחזור המילים שהם אומרים כי זה דלתי פוגני קצת אבל... לא פוגני, מה מקצועית? מה? לא מה לא בסדר? לא מחזיקים מנו הקהל, חושבים שהוא לא מספיק לא, טוב. לא, זו מילה גדולה, מה לא בסדר? לא מספיק טוב, מבועל, מאבד כדורים, hey, אין, אמרת, מאבקים. ממש, הוא, אוי, אז בעיני, אני, לא, בעיני. אני לא ראיתי את זה היום. אני... היה שני מאבקים שהוא הפסיד, נכון, אבל שמה, פריידי זה חתיכת בולדוזר. נכון. קשה, קשה מולו, זה כמו פיירו רק... בוא נתחיל מהספק פנדל, אוקיי? ספק פנדל שכביכול היה שם, לא שבטלוויזיה טענו שהיה שם פנדל, אני לא... חושב שזה לא היה פנדל. בחוץ. לא רק זה. אני חושב שמוזי נכנס לו ברגליים, אני לא חושב שהיה שם פנדל. אני גם לא חושב שהייתה עבירה. בכל מקרה בחוץ, דעתי. לא, אני גם לא חושב שהייתה עבירה. אני לא חושב שהייתה עבירה, היה מגע... חולק עליך. רגע, אם הוא היה שורק, שתבין, אם הוא היה שורק, לא מבטלים לו את זה, אני אומר לך, יחד עם זאת... אני חולק עליך. אם הוא היה שורק, ראית את זה שוב? כן. ראית את זה שוב? אני חושב שהייתי שורק אם הייתי שופט. אז אם היית שורק זה גם יכול להיות פנדל, כי זה כן נכנס פנימה. לא, לא, קשור לפנימה. המגע רגליים, כשמוזיק כבר בנפילה והכדור כבר התגלגל, הם בחוץ. שניהם בחוץ, ב-100%. עדיין? מה שאני ראיתי. תראה את זה שוב. אבל אדום, אגב, אדום זה לא צריך להיות אדום, כי לוקאסן עומד שם. בקו של הכדור גם, אז אני לא חושב, לא יודע. אם זה כמו שאתה אומר, אז זה גם אדום. הוא לא יכול להגיע אליו, לוקאסן. אז אני אומר לך שאתה תראה בזווית של לוקאסן עומד ממש שם. הוא היה בקו שלו. לוקאסן עומד 2 מטר משם. אני עוד פעם. אני לא יודע.
זה מאוד גבולי. אם הוא היה שורק, אי אפשר היה לבטל את זה. נכון. אוקיי, אם הוא היה שורק, זה באמת אי אפשר היה לבטל את זה. אין מה לומר, אבל שוב, אם אתה תסתכל על זה שוב, אני בעיניים שלי ראיתי את מוזי נכנס לו לרגליים בצורה מסוימת, כאילו הוא חיפש את זה. אוקיי, אז המשכנו הלאה מהמקרה הזה. זה הספק שבאמת מה שהוא עושה השופט. אז נמשכנו מהמקרה הזה. הכל נכון. שהוא לא, אנחנו לא יודעים עדיין. מאוד גבולי, מאוד מאוד. או לגביו. כן. אבל מבחינת, כאילו, אתה הרגשת אותו מבועל? או שהוא לא מצליח לניע את הכדור? או שהוא מתקשה במאבקים? חד משמעית לא. לא, לא הרגשתי את זה גם, אני חושב בסדר. הוא היה בסדר גמור. הוא היה בסדר גמור, הוא גם היה קרוח עם הכדור, הוא היה קרוח, הוא גם היה לו כמה יציאות טובות, הוא חילק יפה את המשחק, אתה יודע, הוא היה במיקום טוב, הוא היה בסדר גמור, באמת שהוא היה בסדר גמור. אם היה לי משהו רע להגיד, הייתי, אתה יודע. אני באמת לא, אני אמרתי, אולי אתה תביא, אני לא הבנתי. הוא היה... מלחמיאס. הוא היה בסדר גמור. אני מסכים שמכבי צריכה להביא בלם, כי ניר ביטון עכשיו כנראה גמר את העונה, אז אני מסכים, צריכה להביא בלם. אז עכשיו היא צריכה להביא בלם שמאלי, כמו שאתה צריכה להביא בתחילת העונה. נכון, בסדר, יש לנו כבר שם. כן, ויש לך שני זרים, וזה בדיוק תופס את זה, כי אז אם הוא משחק, אז במקום אחד מהזרים. יכול להביא את בלטקסה. נכון, גם אפשר. במקום להתחיל להסתבך עם זרים שאולי יבואו, לא יבואו. במקרה הזה אתה גם יכול להביא זר. נכון, אתה יכול להביא זר. אם הוא ברמה, אתה יודע, מאוד גבוהה, אבל אתה יכול. תעשה את השיקול שלך, מה יותר טוב, זה או זה, אבל שניהם אתה יכול להביא. נכון. אז זה לגבי זה. יונתן כהן, שהיום נכנס מוקדם למשחק, ולא בדקה... אני חייב לומר לפני הכל שאני מאוד שמח בשבילו. אוקיי. לפני הכל, ברמה האישית. אני מאוד שמח בשבילו, גם כי הוא כבש, וגם ראית שכמה שהוא התרגש כשהוא כבש. היו לו ממש דמעות בעיניים, כי עזוב שכבר לקחו לו גול ממש קודם, והיו צריכים לקחת לו את הגול, הייתה שם, היה שם מגע. אז רגע, שנייה. נסיים את יונתן כהן, נחזור לגול אחר כך. אוקיי. כן. אבל כאילו מגיע לו, כי הוא גם עובד מאוד קשה, וגם בתחילת העונה עבד מאוד קשה, אבל באמת הדברים לא הסתדרו לו, הוא לא עשה פעולות תמיד הכי חכמות, אבל מבחינת העבודה הוא נתן מעצמו, אני שמח שזה עבד לו, אבל אני אגיד לך את האמת, אני עוד פעם אמרתי את זה גם בתחילת השידור. לא משנה, בעיניי, לא משנה מי הפותח ככנף ימין, אבל אמיתי כנף ימין, היום ספציפית... היה נהנה. היה נהנה. כן. היה שם מיסמץ' ולא ניצלת אותו עד הסוף. לא שהוא ניצלת, ואני שמח... בעצמך רגע, מיסמץ'. ואני שמח שבסוף דווקא הוא זה שבאמת נהנה מכך, כי באמת מגיע לו רק על משהו, אתה יודע, גם משהו חווה ומשהו נתן מעצמו, ושיקח את זה הלאה קדימה, ושאתה יודע, שלא ישבר לא משנה מה. כן. נלך לגול. אתה אומר, היה צריך לפסול. חד משמעית. אוקיי. אומר רובי קין, כן. אז למה השארתם את של מכבי חיפה? שאלה מצוינת, לא היה צריך לאשר את השאר של מכבי חיפה. לא היה צריך לאשר... אתה חושב שזה היה עבירה של פיירו? אני לא חושב, אני בטוח, הוא נתן לו מרפק. סתכל על זה שוב, אני אומר לך, כמו שאמרתי לך על נחמיאס, תראה את זה שוב. אני ראיתי את שני אירועים. תראה עוד פעם, תסתכל על המרפק של פיירו. הוא נוחת עליו כמו ב-WWE, כן? הוא נוחת עליו, מה? מה שהוא יכול לעשות? זה עבירה, חד משמעית. חד משמעית עבירה. אז למה סניר לוי אומר שלא כל מגע בחמש זה עבירה? תגיד לי, הוא נחת עליו. תסתכל, תראה, פתח את הטלפון. נחת עליו, אני ראיתי. נחת עליו עם המרפק, נתן לו מרפק, הוא לא יכול לקום מזה. שמעתי שפוד מכבי חיפה אמרו שלא היה שום דבר. חד משמעית עבירה. הבנתי. חד משמעית. אין לי ספק בכלל. אתה טוען שאת צריך לפסול את שני הגולים. ברור, גם את השער הזה של יונתן כהן הראשון, וגם את זה, חד משמעית. אוקיי. טוב, בסדר, זה היה... אוקיי. סגרנו את זה. בעיניי אין ספק. יאללה, בוא נבחר מצטיין. השחקן המצטיין. אני מתחיל, אתה מתחיל. תתחיל אתה הפעם, אני התחלתי פעם קודמת. מצטיין. כן. נלך על מוסקרה. כן, מוסקרה? כן. בסדר. אני נלך על מוסקרה. לגיטימית, לקח שני גולים של 100%. כן. חוץ מזה, אף אחד לא התבלט. אם הייתי נותן למישהו... לא רוצה לתת למישהו אחר. באמת לא רוצה לתת למישהו אחר, כי באמת זה... הוא עשה את המשהו, עשה את ההבדל. אז אני הייתי הולך עם לוקאסן. זה הייתי אותה, הולך זה, עם זה, לוקאסן זה... מהסיבה שהוא פשוט היה מגן ימני ובלם כל המשחק. זה, חשבתי עליו. הגנה לבד. חשבתי עליו, אבל מבחינת, אתה יודע, תכלס מי ששובר שוויון במשחק, זה מוסקר. שני כמה מהלכים לוקאסן מנם שיהפכו למסוכנים בכלל. ב... נכון. אתה חושב שהוא כיסה היום שתי עמדות. אתה יודע מה אני חושב על לוקאסן. כיסה היום שתי עמדות. לגמרי. הגנתית. ו... לגמרי. היה לו מהלך שם בחצי השני ברחבה, שהוא הוציא את הרוחב. לגמרי. השתלטות מדהימה. אבל הוא הוציא את זה, קודם כל אף אחד לא הצטרף, אבל...
בלי כתובת אמיתית, הוא הוציא את הפצצה הזאת, תודה, כרוחב, אף אחד לא נכנס, אבל עדיין, פעולה יפה שלו. פעולה יפה, ואני, שוב, אתה יודע מה אני חושב על לוקאסן, משחק קודם, היה משחק רע מאוד. נגד פתח תקווה? משחק לא טוב, נגד פתח תקווה? נגד פתח תקווה. נכון. דורים שנחתו לארץ. כן, כן, נכון, היה לא טוב. אז הוא התאושש מזה. נכון. ושוב, מבחינה הגנתית אתה עדיין, זה אולי, אתה יודע, אמנם לא ספק את השער, אבל זה עדיין. זה לא מספיק טוב, מכבי יכולה להיות הרבה יותר טובה, גם היום נדבר בעיקר, אנחנו מדברים בעיקר התקפית, כי מכבי הייתה לרוב עם הכדור, אבל יש עוד לא מעט ליקויים שמכבי צריכה לשפר אצלה. זה בעיקר מתחיל מהרעיונות, כי הרעיונות הם מקובעים על משהו שמבחינתי, אתה אוהב את זה, הם נגד המשחק. נגד המשחק. כן. טוב, לפני שעה פתחתי שאלות לפרק, כמה לדעתך המספר? כמה הגענו במספר? 100. 111. יפה. אז הוא עולה. טוב, הרבה שאלות על השופט. אני לא אדבר על זה יותר מדי, כי אין סיבה. או, הנה שאלה מעניינת. אדר גרובמן. גרובמן. אוקיי. אוקיי. דברים טובים קורים כאשר זהבי יורד מדרגה אחורה ומוסר לרחבה בשילוב של תנועה חכמה פנימה. האם כדאי לנסות את תורג'מן בחוד כשזהבי משחק מאחוריו? זו השאלה של אדר גרובמן. תשובתך. תשובתי זה שהוא לא יורד מדרגה אחורה כי להיות עכשיו קשר, הוא יורד מדרגה להיות ממש בין הקו קישור לקו הגנה. שם הוא טוב. ואם זה עניין של מטר, שניים או חמישה. אז היום היה שם מרווח קצת יותר גדול. ואז הוא עשה שם את ההבדל, כן. וגם בתכלס, ערן זהבי טוב גם כשהוא נמצא במשבצת הזאת, וגם כשהוא מצליח למצוא את העומק, הרי הוא הגיע למצב אחד בראש, גם נראה שדיברנו עליו, וגם כשהוא עושה את העומק, אז שם, גם שם הוא מצוין. הרי החוכמה שלו זה התנועה שלו בלי כדור, ההבנה של המשחק, המיקום שלו, וכחלוץ, לא כקשר. זאת אומרת, לא הייתי שם אותו עכשיו חלק מהשלישיית אמצע, בטורג'מן בחוד. לא הייתי עושה את זה. ממש לא. זה בעיניי. אוקיי. Okay. אם כבר הפוך. כן. אם כבר הפוך הייתי מנסה את תורג'מן כעשר, אבל כשיש לך שלישייה, לא היום. את יוריס, דור פרץ וקניקובסקי, אודן ביטון, פתאום מידו שחר כזה, אז אין מקום לזה. Okay. אין מקום גם לזה, גם לא לתורג'מן ולא לזהבי להיות שם. הם צריכים להיות בתפקיד שהם טובים בו. ואם יורדים מדרגה, בדרך כלל כן מישהו מהקישור נכנס במקום. אז עדיף ש... כל אחד עשה את התפקיד שלו. שתי שאלות שהן דומות, אז אני אגיד את שתיהן. מה אתה חושב? רגע, מה אתה חושב על מה שאמרתי? אני לא חושב שזה היה צריך עוד 10. בוא. לסיכום הדיון הזה. איך אגב, כשהוא היה יותר צעיר הוא כן יכול להיות. זה בסדר, הוא לא צעיר כבר. כן. ממה נובע, שואל את זה, היוזר הופכים עליהם, שבניקנם שלו הוא נקרא מלך יש אחד, הוא שואל... הוא שואל, שאלה טובה, מה אני אעשה? ממה נובע המשחק הלא מדויק של מכבי והרקות המוגזמת? הכל היה חצי הילוך פחות טוב מהרגיל. עכשיו הוא שואל שאלה שמתחברת לעוד לא מעט שאלות שנשאלות פה על ידי הרבה מאוד אנשים, ולכן אני לא אחזור עליהן שוב. אז לסכם את זה שהוא אומר, האם מדובר בעייפות שבאה עכשיו לידי ביטוי? האם זו הסיבה לרקות ולמה שהוא שאל? לא, כשאתה תוקף קבוצה, וזה מתחבר למה שדיברנו קודם, ואתה מנסה לתקוף אותה דרך האמצע, אז ככה זה נראה. אוקיי. ככה זה נראה בדיוק. זאת אומרת, אין קשר לעייפות. אין שום קשר לעייפות. לפרטים, לכו לראות איך דור פרץ וחייץ את הכדור בדקה 90. נכון, ויתרה מכך, אתה ראית את ביתר פרוסה לקווים, היא סגרה לך... ביתר סגרה לך את הקו? לא. אז למה לא תקפת משם? למה אתה מנסה לתקוף דרך איפה שביתר נמצאת? כאילו, איפה החוכמה פה? בוא, תסביר לי את החוכמה פה. תסביר לי למה להכניס את כולם לאמצע. תסביר לי, אני רוצה שתסביר לי מה החוכמה פה. אין חוכמה פה. אז זה הכל. אז גם אתה אמרת את זה. יפה. שאלתו של עידו צדקה. או צדקה. מות שזה רשום כצדקה. אוקיי. בסדר, הוא לא יכנס, אני חושב. ממה נובע הקושי של מכבי במאבקים כבר כמה משחקים ברציפות? האם זאת תוכנית משחק לא נכונה? עייפות, יהירות או עצלנות? זה אותה, זה דומה, אתה יודע, שאלה שהיא דומה. התשובה? כן, גם, אבל... סיגנון. רגע, אבל גם אני חייב לומר, שמבחינת המאבקים... כן.
מכבי ניצחה ביותר מאבקים, שזה, לא טועה. נכון, זאק הרגיש שזה לא, אבל מכבי ניצחה. נכון, גם בתיקולים יותר, גם במאבקים יותר, בהרחקות כדור, בתר בפער, אבל במאבקים מכבי ניצחה יותר, ושוב, זה נראה כך, כי מכבי הרי שלטה מאחור, ואז שהיא הגיעה לאזור המסוכן, ניסתה בכוח דרך הצפיפות, ולכן זה היה נראה שבתר מרוויחה את זה. אוקיי. זה הכל אתה השם, אוקיי? סבבה. כל מכבי תל אביב. בסדר. הרבה שעות על גדי קינדה, אז כבר עניתי על גדי קינדה עוד מלפני. עניתי על זה? לא. לא עניתי על זה. לא ענית, זה בדיבור בינינו. אז קודם כל אתה תענה על שאלה, ואני אחרי זה אתן את התשובה שלי. שואל טלס, זה הניקנים, האם גדי קינדה מוגדר כשובר שוויון במאבק על האליפות? האם גדי קינדה הוא שובר שוויון במאבק? כרגע לא, זה כמו שאני אגיד... זה כמו שאני אגיד אם קניקובסקי הוא השובר שוויון לאליפות. היום, היום, היום קניקובסקי היה חסר מאוד. לא, אז עוד פעם. כמו שאני, אבל אתה לא יכול להגיד רק קניקובסקי, כאילו הוא עכשיו, רק הוא, בלעדיו או איתו. אם קדי גינד, אם גדי קינדה, כן. הולך למכבי חיפה. כן. קדי גינדה. קדי. אם הוא הולך למכבי חיפה ולא למכבי תל אביב, האם זה נותן לה עוד כוכב במאבק האליפות? כן או לא? אני חושב שהוא שחקן מצוין. האם הוא שובר שוויון? יכול לעזור לה. האם יש לו מקום במכבי בהרכב בעיניך? לא. תודה רבה, זה מה שרציתי שאתה. אבל? אבל. אבל? מקום ברוטציה, חן משמעית. סבבה, בסדר. ברוטציה יש מקום להרבה אנשים. לא, לא, אני מאוד מחזיק ממנו. הוא שחקן שבעיניי רואים אותו בצורה מסוימת, הוא גם יכול לשחק בכמה עמדות בקישור, לא רק מסתכלים עליו כאילו איזה 10 או 50-50, בעיניי הוא גם 6 מדהים. עושה את זה לא מדברות. יפה. אבל זה... נעבור ללמה גדי קינדה הולך למכבי חיפה ולא למכבי תל אביב. התשובה היא מאוד פשוטה. כי מכבי תל אביב לא הגישה שום הצעה. זו התשובה מאוד פשוטה. היו... אני לא יודע איך להגדיר את זה אפילו. אני אקרא לזה צד שלישי. היה צד שלישי שהוא לא דודו דהן, שפנה למכבי תל אביב, הציג בפניה את התנאים שגדי קינדה מבקש כדי לחזור לישראל, שמעו את התנאים אנשי מכבי תל אביב, אמרו בשלב הזה לא תודה. במשכורת הזו של 400 אלף דולר נטו לעונה כפול 3.5, אנחנו לא רוצים להיות חלק מהמשחק הזה. למה הם לא רוצים להיות חלק מהמשחק הזה? כרגע התחושה היא שיש להם תלכיד מאוד טוב באמצע, עם שמות שאנחנו מכירים כבר. יש את הרצון המערכתי כן לשלב את עידו שחר, וכן שהוא יחתום על חוזה, כן מאוד רוצים שעידו שחר יהיה חלק מהסגל הזה ומהרוטציה של הקבוצה הזאת, ולכן חשבו שלהביא קינדה בשכר כזה, שהוא יותר גבוה מהאנשים שהוא בא על חשבונם או לצידם, יהיה דבר לא נכון לעשות לקבוצה, וגם... למרקם בחדר ההלבשה. וכך אני אסיים את הדיווח שלי בנושא, תבינו מזה מה שאתם רוצים, אבל זה מה שאני מכיר. לגבי השאלות שחוזרות על עצמן לא מעט פעמים, חבר'ה, משחקים לכם במוח, וזה הכל. אז בוא, את רוצה שאני... משחקים לכם במוח, לא כל שם שנכתב כ-X ו-X רוצות, באמת שתי ה-X-יות רוצות אותו. ועכשיו אני אענה לך. יפה. אם אתה רוצה להביא שחקן בקישור, היום ראית את מי אתה יכול להביא ויכול לתת לך משהו אחר. עדי יונה. פינת המלצות אורן ממליץ על שחקנים. כן. האמת שכן, עדי יונה, שחקן, שחקן, וואו. את עדי יונה. לוקח אותו מיד. הייתי לוקח אותו. כותף בשתי ידיים. קודם כל הוא עוד ילד. יגידו אנשים, אבל גם קלטינס היה טוב נגד מכבי, זרגרי היה טוב נגד מכבי, זה לא אותו לב, זה שחקן. גם אלה היו פוטנציאל, וגם איתם, וגם איתם הם היו עובדים נכון, היה אפשר להוציא מהם יותר. אולי, כן. אני באמת חושב את זה, אבל עדי יונה כרגע הוא פוטנציאל, שהוא אני מסתכל תמיד, אתה אמרת עכשיו משהו, אתה מסתכל עכשיו בדיעבד על שחקנים שהיו במגמת עלייה, ואז אתה יודע, הגרף יורד. כשזה מתחיל לרדת, יש בעיה. כן. הוא כרגע במגמת עלייה מתמדת, וזו עלייה מטאורית. שחקן. הוא כל הזמן, אתה יודע, עושה את התנועה, אחרי שהוא משחרר את הכדור, הוא כל הזמן חושב לעומק, הוא סורק את השטח. חצי תפנית. הוא חושב כל הזמן איך לקדם את המשחק. חצי תפנית. הוא עוצר כל הזמן את הכדור. או, יפה. שוב,
הילד הזה יש בו משהו, וגם יותר מזה, הוא גם שחקן התקפי, שהוא גם לא מאבד כמעט כדורים. אני מסכים שהוא שחקן. לא מאבד כדורים, ונגד יריבות טובות ממנו. אני מאוד אהבתי אותו. אז ככה שאם כבר להביא מישהו בקישור הזה אחד כזה, וזה מחבר אותי דרך אגב לעוד דבר שקצת לא קשור מה שהיה במשחק, שימי לב שדיברתי על דברים שלא טובים, כן טובים. בית"ר ירושלים, תחשוב, היום היא שיחקה קצת שונה. הגנתית, ביתר. כי? אז אוף שראית אותה מסתגרת מאחור ודיברנו על זה לא מעט. אבל כשאתה התחלת בבילדאפ, הם לחצו אותך גבוה. כן. הם לחצו אותך גבוה ואתה ענת בכוח ועשית שם דריבלים מיותרים ובכוח ועוד פעם כדורי עומק בחלק האחורי. גם את הדברים האלה, מכבי תל אביב חייבת לשפר. סליחה שאני לקחת אותך שוב חזרה לזה של המשחק, אבל גם את זה צריך, אתה יודע, צריך לדבר על זה. הם לוקחים יותר מדי ריזיקות בחלק האחורי, גם נגד קבוצות. תחשוב, ביתר ירושלים, יוסי אבוקסיס, לוחץ אותך גבוה. הדבר שהוא בא מוכן, הוא בא מוכן כי הוא ידע שאתה תתחיל כך. אחרי שכבר השתחררת מהלחץ קשה, אז הוא ידע להחזיר את כולם לאחור עם הפנים, ולצאת את הצפיפות בחלק האחורי. אז ככה שמבחינה הגנתית הם באו מאוד מוכנים בתאו. טוב, חבר'ה, רוב השעות חוזרות על עצמן, אז ניתן עוד אחת שחוזרת על עצמן, ומשם נעבור לפינת השאלה המצחיקה. קדימה. אז... הרבה מהשאלות הן מה גרם לקושי של מילסון היום ולמה מילסון היום היה לא טוב. אני לא חושב שהוא היה לא טוב. לא, מילסון היה לא טוב. הוא היה פחות טוב היום. פחות טוב מתי? הוא היה פחות טוב. בימין? רגע. או בשמאל? רגע, אז בוא נענה על השאלה. מה הוא התחיל? התחיל בימין. מה גרם לו להיות פחות טוב? שהוא היה בימין. המאמן שלו, שהוא שם אותו בצד ימין. נו. זה קודם כל. אוקיי. אחרי זה זה השמאל. הוא עזר שמאלה, שאתה יודע, הוא היה קצת פחות פרש. מאשר דקה ראשונה. אוקיי. אבל דווקא בסוף המשחק... מה, הוא עשה את כל המהלכים של... נכון, אז אני אומר, אבל מהדקה ה-90. מהדקה ה-90. למה? מהדקה ה-90. גם הגול שנפסל שיונתן כהן, הוא בישל אותו. לא, מהדקה ה-90, הוא באמת נכנס יותר פנימה, כי הוא לקח על עצמו ונהיה ממש עוד חלוץ. אוקיי. אוקיי, נכנס יותר לאזור המסוכן. איזה ציון אתה נותן למילסון על המסוכן? אז אתה יודע שאני שאלת אותי על מצטיין, כן. זה היה לי בראש, אתה יודע, באתי מוסקר, הלוקסם והשלישי, השלישי שבראש שלי היה מילסון, אבל קשה להגיד שהוא טוב, הוא לא היה טוב. אוקיי. עד החלק האחרון ממש. אבל הוא ניסה וניסה, ואתה זוכר מה, תמיד אני אמרתי לך ש... הרי... כמו שהיה את העניין, אז עם אושר דוד, אני חושב, כן. שאמרו לך, מבחינת המאבקים, הפסיד איזה מאבק, בגלל זה הוא יצא, לא. אני רוצה שהווינגר שלי, אם הוא טוב, שיפסיד. הוא יפסיד מאבקים, זה דבר, לא רוצה שיפסיד, אבל אני לוקח בחשבון שהוא יפסיד במאבקים בדריבלים. אני לוקח את זה, אני לוקח את זה בחשבון. הוא יפסיד דריבל, 2-3, בפעם אחת, אבל שהוא יצליח, זה אחד שיכול לעשות לך את ההבדל. כן. אז שם הוא עשה את ההבדל. טוב, ענינו על הכל, ענינו על קינדה, ענינו על הבלמים, דיברנו גם על זה, על השיפוט במשחק, גם דיברנו. שואלתי פה יואב, מה דעתך על נועם שוורץ מהנוער, בתור מגן מחליף, אין לי מושג מזה, נצר לי. פוטנציאל. כן? כן. חושב? כן. אוקיי. ראיתי אותו גם שנה שעברה, בנערים א' בגמר גביע, שידרתי אותם. למה לא מכיר אותו, נועם שוורץ? קבי נערים א'. כן. אוקיי, זה הסיבה שלא מכיר אותו. הוא פוטנציאל לא רע. אוקיי, אנחנו חושבים שאגב, יהודה בלה כבר משחק שני ברצף בספסל. מעניין, הוא שחקן. גם פוטנציאל. אבל הוא על עמדה שכבר יש לך. כן, השחקן, פוטנציאל. פוטנציאל טוב. פוטנציאל. כן. אבל הוא עמדה שכבר יש לך. כאילו, בסדר, אני מבין שחסר להם יש פציעות, אבל סבבה. אז נעבור ו... מה זאת אומרת עמדה שיש לך? מה, לא הבנתי. כנף. כנף שמאל יש לך מחליף למילסון, עכשיו ראית... קיקו. עכשיו. חכה. בסדר, אין לי בעיה. פעם ראשונה ראיתי. שחק, אם הוא טוב ששחק, מה? אתה לא מבין שהמאמן שלו לא ראה... אתה אומר, ואני אמרתי קודם, כן, קיקו כנף. המאמן שלו ראה אותו כאמצע. מאמן שלו ראה אותו בכל העמדות. הוא ראה אותו אמצע. הוא ראה אותו. הוא שם אותו נגד סכנין אמצע, והיום אמצע, ורק בסוף הוא שם אותו בצד שמאל. הוא ראה אותו בכל העמדות. אז עוד פעם. נו. הוא ראה אותו הרבה אמצע, והוא גם דיבר על זה לא מעט, שהוא ראה אותו גם כעשר, וששם הוא מיועד גם לא מעט, אז שוב, יכול להיות, אבל בא לי כזה. טוב, זה אולי קצת מוקדם לדבר על זה, אבל ככנף שמאל זה יכול להיות. קשה, קודם נראות הוא משחק כדורגל פוטנציאל טוב. בבוגרים, אבל כן, יש לו שיש שם משהו מעניין. פוטנציאל. שאלה מצחיקה, או שתיים לסיום. תן כמה שאתה רוצה. יאללה, איתמר. יאללה. ידידנו איתמר שואל, האם אורן קדוש הוא מחשף? בפרק הקודם הוא דיבר על לחכות עם זר נוסף למקרה של פציעה. הפציעה דיברתי עליה כבר לא בפרק הקודם. אבל הנה היום באה הפציעה. גם דיברנו על בלם בחלון הקודם. מחשף או לא מחשף? לא.
טוב, שאלה אחרונה. שאלה אחרונה, והיא לא לאור, היא לא לאורן. היא לא אופק. למה אופק הולך הביתה בחמש לפנות בוקר, ולא מחכה לקפה של הבוקר איתי? שואל את זה, פדר. ככה בא לו. תמיד איזה תשובה של... תשובה, תשובה של מיסניק. של... איזה מיסניק. למלם. יליד... ממש. יליד שכונה עלובה באיזה עיר בצפון. איזה שנתון אתה? מה זה? איזה, תראה. מה אתה, שנתון 99? מה אתה? איכס. מים, מה אתה? 2000, אתה מבין? נו, אמרנו הכל. הוא על הבאג הוא נולד בטח. תשאל אותו, למה הוא לא בא להיות איתי במשמרת לילה? פדר, למה לא באת למשמרת לילה? טוב, פינת קרובים קרובים נגמרה. משהו מעניין. זהו, הכל חזר על עצמו. יאללה. לא, היה מעניין, אבל הרוב חוזר על עצמו, אז לא נשאל עוד שאלה על מילסון, כי זה כבר נשאל. לא, לא. טוב, משחק הבא הפועל חיפה, אופק, יש פרק אחרי הפועל חיפה? יש פרק. ומה אחרי זה? אז חזרנו לשני פרקים כל שבוע? אתה מבין? אני מבין. אופק הביא ספונסר. אתה מבין? יאללה חברים. יאללה. ניפגש בשמחות. אני מקווה ש... מתישהו בקרוב שמחות. ובעד אז ניפגש נגד הפועל חיפה. ימים טובים ורגועים. כן, זה לא בכיוון לצערי. אבל טוב, ננסה לפחות ב-50 וקצת דקות שלנו להעלות חיוכים כאלה ואחרים. מילה לסיום, רואה רביבו כמגן ימני. אתה התחל זה. הוא רוצה להדליק אותי, אני אמר זה. זה שנראה לי שאבא שלו ישב ביציאה, אבא שלו, לא ראיתי אותו. וכעס יותר ממני. לא ראיתי אותו. ראית אותו? היה. ראו בטלוויזיה. אוקיי. אני חושב שהוא, אתה יודע, חיים האמת הוא טיפוס שלא משנה מה המאמין יגיד, זה מה שהוא היה עושה, אבל אתה רואה את זה מהצד, אתה אומר, מה העניין? מה הסיפור? עכשיו אתה אומר לי, אוקיי, אין אחר, לפחות שההוראות יהיו נורמליות. נכון. זה רק להכשיל. יפה. טוב, אז אנחנו נסיים להיום. ונאחל לאופק לילה טוב, מלא בעריכות. כמה טוב לך? 3 פודקאסטים? 3 פרקים הוא צריך לערוך. איתה, והוא נחל אותך לסוף. אני גם הגעתי באיחור. אני גם הגעתי... זה, מה זה הוא נחל אותי? אה, הוא שם אותך בסוף. תיכנס לשיחת עברה ועוד... זה לא שיחת עברה. נעשה לו שיחה. זה לא שיחת. לא, הוא צריך שיחה. יאללה. יאללה. מה עם קציצי, עצבני? הוא יהיה ב-5 בבוקר. יאללה, להתראות. יאללה, ביי.